למדרון 5 מתכוננים פקייזין מיכאל ווילן סיגל. ידעתי שהוא מסוכן מאוד, הבחור הוא מצוין. למדרון אחד מתכוננים ראוף שחר ורוזמרין רן. למדרון שתיים מתכוננים ברכה דרור ותאר עוז. למדרון שלוש מתכוננים פרק עמית ולידר אבישי. למדרון ארבע מתכוננים לניר עמבה וגורפיר מעיין. למדרון חמש מתכוננים הוא יכול לזרוק ככה, לא מכניס את המותן. תכניס את המותן, תכניס את המותן. טוב, זה קומיקטה, זה בעד קומיקטה. כן, זה בעד קומיקטה, הוא לא שולט. כן. תראה. אני יודע מה צריך לעשות איתם הרבה? תראה. אני עכשיו חשבתי. תראה, אוי ואבוי. זה מסוכן. אוי, צריך להכניס מותן. הבעיה שלו הוא לא מכניס את המותן לפני. עכשיו מה הבעיה? הבעיה שלו הוא לא מכניס את הדעת הסוף. טוב מותן. יפה מאוד דווקא. הכניס מותן והכניס הכל. כן, הוא. אני אתחמק לי, אני אמרתי. טוב, השני חתול בכלל. יש, וזהבי. וואלה, עושה גשר, לא? גשר זה איפון. תראה איך קוראים לו מתעצבן עכשיו, ליאור. על מי הוא מתעצבן, השאלה? על הרוסי, על החולת הלב. וואי, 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 וואי. למדרון ארבע